שלום לכולם. היום אני אעשה סטורי קצת שונה, כי הרבה שואלים אותי איך אני תמיד מלביש את ניקי, אז תראו את זה בסטורי הבא. פה יש לי חפיסה עם מלא מלא אביזרים לכלבים, מלא. וסטורי הבא, אני אראה לכם מה אני שם לה. כן, הכל יהיה סטורי הבא. אני אתחיל בסמלה קטנה, אוקיי, של ניקי. אני אראה לכם, אתם באים אליה, ועושים לך די כלבי טובה. קצת השמינה מהרעיון, אז שמי אליה. והופ, זהו. אוקיי, יש את הגומיות כאלה. אתם רואים? וזהו. עושה זריז, עושים את זה ככה, בואי. הופה. פיקנטי, נוסיף כובע סומבררו. שמים אותו בצורה כזו, דייני. רגע. הופה. סיומת, אני אשים לה את המשקפי שמש האלה. הופה, כלבה טובה. ניקי, סתכלי. זהו. אין עצבים, היא אוהבת אותי, אתם רואים? היא אוהבת אותי!